צופף בין אלפים ב770 לשעות שמחת תראה באמרב נוחם ניגון הקופס ותמיהה קשה זועקת מדוע לא זוכים לראות את רבנו. דע אומר לי אבא ודאי ישנה סיבה כל המתנה היא הכנה לגאולה שלמה אך בהלם והסתר פונים כל כך הרבה שנים אי אפשר לחכות עוד רגע. יהודי בגלות אינו מוכן להישאר מוכרח הוא לצעוק לדרוש לו לוותר מתוך אמונה פשוטה תובע סבלנו די דלוי גולוס עד מוסי כבן עובד לאב מדף שריין צומוי ברשתר כבר עברו 30 שנה עם ישראל לא יכול יותר במצב כה חשוך נורא סבלנו די דלוי גולוס עד מוסי. את הפקלה חוזים אל הבית כבר חוזרים ובליבי גמלה החלטה את הקש בכל הכוח בכל המרץ לא אנוח עד שנזכה לביאס מושיע